אתמול בבוקר? בערב. בית ספר תהילה קיים כבר למעלה מ-15 שנה. זה מאפשר לתלמידים להשלים את הלימודים, כל אחד לפי יכולתו. עליזה אחראית להנהלת הבית ספר, ולדבריה היא מקבלת סיפוק רב מהעבודה בכפר. לחברים אני מניחה שזה פוגש אותם כל אחד במקום בו הוא נמצא, ומשם הוא יכול להמשיך הלאה וללמוד. בבית הספר לומדים אקטואליה, פרשת השבוע, ספרות, תורה וחגים. אני לא למדתי בבית ספר בכלל, ובאתי לכפר ופה אני לומד לקרוא ולכתוב. מה נגיד היית שואף שילמדו עוד? מה הייתי רוצה שילמדו עוד? על ספורט קצת, על... אתה חובב ספורט? אני אוהב ספורט. גם אני. מה נותן לך בית הספר? את יכולה יותר לפרט? נותן לי להתקדם, נותן לי לדעת דברים, נותן לי הכל. בינה, מה לך נותן לבית ספר? הבית ספר משנה לשנה נותן פריצת דרך. חלק מהפעילויות בבית ספר תהילה הוא טיולי חוץ. התלמידים נהנו מאוד מהטיול למוזיאון המדע, התרשמו מאוד. על מה הם ייצרו ומה יישאר על הגזן? הגינה. הגינה היא חלק מהפרויקט בבית ספר. החברים מטפחים אותה באהבה. לסיכום, המורות והתלמידים לומדים אלה מאלה.